זאת תהיה הצגה טובה אי פעם, הנסיך והנסיכה. נכון, דין? כן, רק חבל שאין בסיפור על מה במצוקה. עוד פריחה לחוצה. יש לך תפקיד בשביל הצאן? מי? אני יודע. אני יכול לשחק את האביר המהיר. הצבע הזה ממש לא עולם אותך. מה אתה יודע? אני אדגים. להיות או לא להיות, זאת השאלה. הבמה שלנו! כמה פעמים... זהירות! שוב הגזמתי. שמישהו יעזור! גרייס, אני אציל אותך! ואתה! אתה תחלץ אותה, אני צריך למות. הגרסה הזאת של ההצגה מעניינת הרבה יותר. אני אתפוס אותך. מהר, שמישהו יעזור לי! החזיקי חזק, אני מגיע! גרייסי! תפסתי! יש! אמרת שרצית על מה במצוקה. זה היה מדהים. כן, נכון.